ירא שמיים לא ישתה רביעית מהקומפות. למה אתה רואה קומפות של ענבים? יש את המים של הענבים האלה, כי אם זה קומפות של מפרסקים, אין בעיה, זה נפשות, כי גם זה בורא פרי עץ. אבל אם את הדוגמה, לוקח קומפות של ענבים, ענבים, יש להם בחים על בורא פרי עץ, אז גם המים זה בורא פרי עץ, אבל הבחה האחרונה של הענבים, מה בחים על זה? על הגפן ועל פרי הגפן, זה נכנס למחלוקת. על העץ ועל פרי עץ. על העץ ועל פרי עץ, עד שתי רביעית עכשיו. תשתה רביעית מהמים של הענבים, תכנסת בדגן, אל תשתה רביעית. שיהיה עשה בחוכמה, בתוך הסעודה. זה יפה, זה דבר הכי טוב. יפה, זה בתוך הסעודה, יכול לשאול את זה. ברכה ראשונה, יש מחלוקת, אני אומר לך ברכה ראשונה, לא ניכנס, סבבה. מה הדין? אם הוא אוכל לענב אחת. עכשיו רגע, תשמע את ההלכה. עכשיו תשמע את ההלכה. מה הדין אם אדם הלך, זה משהו פנטסטי. אם אדם הלך עכשיו לאירוע, להשכרה. הוא אכל כזית מזונות. בוא צריך בחבחה האחרונה. על המחיה ועל הכלכלה, נכון? אחרי שהוא אכל את המזונות, הוא החליט לאכול ענבים. בלע את הענבים. אחד, שתיים. עכשיו הוא לא שם לב כמה הוא אכל. אוכל כזית, לא אוכל כזית. מסתפק. אדם שיסתפק כמה אכל ענבים, יכול לברך על העץ ועל פרי העץ? לא. האם בברכה שעל המחיה ועל הכלכלה שהוא הולך לברך? הוא יכול לדחוף שם על צד הספק, על העץ ועל פרי העץ? כן, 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 כן. זה לא ספק אם הוא חונה מטלה. זה לא ברכה למטלה. הוא אין שום ברכה למטלה. תיארד גיום על אחד המון, הוא יכול לברך. אני אכלתי מזונות. עכשיו אני מסתפק על העץ. אוכלתי 20 גם, זה מחלוקת פוסקים, לא משנה, מסתפק. אפילו אכל אחד המון. אפילו על אחד מסתפק. האם אני יכול, א', לדחוף את זה על הדרך, זאת אומרת, להגיד, ברוך אתה ה' וכל יכול לך, על המחיה והכלכלה, על העץ ועל פרי העץ, אפשר לדחוף את זה יונתן או לא? נכון, אתה לא גורם פה עוד בו. שולחן ערוך פוסק בסימן ראש חצי פתחת שאסור לעשות את הדבר הזה, דעת השולחן ערוך. למה? קורא בתרומת הדשן, אני קורא. לא יכלול על הספק שום תוספת בברכת מעין שלוש, אף על פי שאינו מוסיף שם ומלכות. מרן, בקורא בתרומת הדשן סימן למד, הגאון מר איסרלנד. למה? אני אגיד לכם למה. רבי ירמיה בירושלמי, אני קצת יורד לעומק, תבינו אותי איך כאני אף מהעומק הזה, בסדר? קצת תבין את ההלכה. רבי ירמיה בירושלמי כתוב שמעולם לא אכל סולת של חיטה. חיטים, חיטים, יכול. מה מכים על חיטה בחר ראשונה? אדמה. מכוסס את החיטה, אדמה. מה מכים בחר האחרונה? מחלוקת ראשוני, לא פשוט. כמו גרנולה, גם שחלוקת. כן, עזוב. גם גרנולה. מה מחלוקת פה? גרנולה זה משהו אחר נראה. מה מחלוקת? שחלוקת אותו לחצי. מה יכול לברך? מה זה? מה יכול לברך? חיטה, ואחי בורא פרי אדם. מה מכין בך אחרונה על החיטה? פשוט, פשוט. מחלוקת בראשונים. מחלוקת על מה? על החיטה, מה מכין בך אחרונה? יש ברכה אחרת? על המחיה. כי יש מי שרוצה לומר כן. לא, מה לברך? על האדמה ועל פרי האדמה. מה מכין בך אחרונה? ואומר הירושלמי רבי ירמיה, רבי ירמיה כל ימיו. לא היה אוכל בברכה הזה. כדי לא קיים. בדיוק. מה? רבי ירמיה פחד, כל ימיו לא אכל את החיטים? כל ימיו אומר את הגמרא ירושלמי, פרק ו' הלכה לסוף הלכה לסוף. רבי ירמיה לא אכל סולת דמין יומוי. לעולם לא אכל, כל החיים שלו. היה אוכל את זה בתוך, אוכל את זה. סולת, סולת או חיטה? חיטה, חיטה, חיטה. חיטה כלויה, חיטה רגילה, כל הדברים שלהם מחלוקת. כלויה זה עוד אלא, אבל חיטה רגילה פוסס? לא, מה הבעיה? מחלוקת, מחלוקת. למה מחלוקת? למין דגן. חיטה זה מין דגן. אבל חי! בסדר, אז בחר שלא אין בעיה, אדמה. אבל לא בשביל זה מין דגן, וזה קצת מזנזייני, אז אולי יברך על זה על האדמה ועל פרי האדמה. זה תוספות מסתפק בזה, בגמרא דף ל"ז, מסכת ברכות. גם תוספות מסתפק. הגמרא אומרת, הירושלמי רבי ירמיה, לעולם לא אוכל. אז שואל, על תרומת הדשן, למה לא אוכל? הוא יסתפק. האם אני אברך בורא נפשות רבות? או שאני אברך על האדמה ועל פרי האדמה, מסתפק, לא אוכל. שואל תרומת הדשן, למה לא אכלת? מה הבעיה? תיגע איזה דבר כמו פרי האדמה, תאכל. עכשיו, מה אתה מסתפק? לברך או ברכת נפשות, או מה אתה מסתפק? על האדמה ופרי האדמה, מה הבעיה? תאכל ביצים. מה זה אדם? תאכל... אין לנו אדמה אדמה. אין לו, אין לו, זה מה יש לו. זה נוסח שהוא רצה לברך. אתה לא מאכל פרי האדמה, זה לא... זה מה יש לו, אבל זה מה יש לו. על האדמה ועל פרי האדמה, עוד נוסח. אבל זה מה יש לו. הם עוד תקנו את זה. בסדר, הוא רצה לתקן את זה, להכניס את זה. אז שואל תרומת הדשן, מה הבעיה? שיאכל ביצים, יאכל תאנים. זה מה יש לו. זה לא. אין לו. הוא רוצה לאכול אף פעם לאכול מימיו. מימיו לא אכל, מה הבעיה? אבל כל הימים, לעולם לא היה לו ביצים וענבים, או משהו ביצים ותאנים, היה לוקח ביצים, אוכל אותם. מברך בו נפשות רבות, כן?
על הצד זה בונו שעבר היה אוכל ענבים ומברך על העץ אתן אם אומר כך, ברוך אתה לכל הכל, על העץ ועל פרי העץ, על האדמה ועל פרי האדמה. כל העץ זה באמצע, ומשיך, מה יוצא, מה נפשר? כך שואל לתרומת הדשן. אומר על כוכח מזה שרבי ירמיה לא עשה את זה, הוא טוען שאסור להוסיף מספק שום נוסח בתוך מרחמת שלוש. אולי דווקא נוסח שלא תקנו אותו, אולי דווקא נוסח שלא... אדמה ופרי אדמה. נוסח כזה, אבל לבוא ולכלול בתוך על המחיה ועל הכלכלה, על העץ ועל פרי עד שזה נוסח שיש לו יסוד, זה שונה. זה הרבי עקיבא איגר, הוא רוצה לדחות את תרומת הדשן. הוא יחסית גדול. עקיבא איגר דוחה את תרומת הדשן, הוא אומר, ועקיבא איגר מקשה בגיליון שלו על השפון ערוך. הוא אומר, מה יש לך מרבי ירמיה, אתה יודע למה הוא לא כלל את זה? כן נוסח כזה על האדמה ועל פרי האדמה, בגלל זה הוא לא כלל את זה, פלא עצום. אבל נוסח שיש, שאנחנו מכירים בחז"ל, כמו על הגפן, פרי הגפן, דברים כאלה, ודאי שצריך לכלול רבי עקיבא איגר. ופלא הגדול, הגאון הגדול רבי עקיבא איגר, שהפוסקים נטפלים על רבי עקיבא איגר. מה, לא שט לבך לראות את שיעור תרומת הדשן בפנים? תרומת הדשן כותב את זה בפנים. ואל תבוא ותאמר שכיוון שלא תקנו לעולם חכמים את התמל המאורע הזה על האדמה ועל פרי האדמה, אסור לנו. אל תגיד את זה, למה? כי מה יש בזה אם אני כולל את זה? זה סך הכל על הדרך, גם אם לא תקנו את זה, מה הבעיה? אני אקרא את סך הכל על הדרך, אני לא מוסיף פה שיעור מלכות. וכבר בשו"ת חתן סופר. לא. לא, כי זה אין בזה שיעור מלכות כלום. אני בן כוח צריך לברך את הברכה הזאת, אני רק כולל אותה בלי שם, בלי מלכות, בלי כלום. מה הבעיה? זה לא כלול בנוסח, וכבר בשו"ת חתן סופר, רגע, בשו"ת חתן סופר, נכדו של רבי עקיבא איגר, תמה על מור זקנו, רבי עקיבא איגר, סבא יקר, איך אתה תמה על תרומת הדשן לעת במקורם של דברים? מה הבעיה לכלול את זה בכלל? כאילו לפי האמת לא צריך שום בעיה, ובכל זאת תורה שמה, שרבי ירמיה לא כלל את זה, כן? יש עוד הרחוב דבר רבי עקיבא איגר, כמובן, מביא ראה מכמה מקומות. רבי עקיבא איגר אומר שאין בעיה לכלול על את הנוסח הזה בברכה חמש שלוש. למה? הוא מביא ראה מהשולחן ערוך, היום יש שיעור קצת של עיון, לא שאתם חילול. הוא מביא ראה מהשולחן ערוך בסימן קופרי צעיף י"ב, ורן כותב, אדם שהתפלל היום תפילת שחרית. והזכיר יעלה ויבוא. זה הפסק או לא הפסק? מה אמר רן פוסק? אומר רבי עקיבא איגר, אדם שהתפלל תפילה של יום שחרית, והיום זה לא ראש חודש. ותקע את ראש חודש, שעלה ויבוא, לא יודע מה הפרעה שלו. אתם יודעים, זה קרה. הוא חשב על סעודת ראש חודש. לא, אתה יודע איך זה קרה? ספר לי הרב יצחק יוסף, שמע איך זה קרה. מור אביו, הגאון הגדול, הרב עובדיה, היה נוהג לחלק את המשכורות של ראש כולל, הוא היה מחלק את המשכורות, מבקש מהגביר את הכסף, הוא היה מחלק את המשכורות בראש חודש. יודעים, ראש חודש, שישו ושמחו. פעם אחת הרב עובדיה החליט לפרוש מנהגו, זריזים מקדימים למצוות. יום קודם, תביא את המשכורות. הוא מביא את המשכורות, כל האברך היה בא, חץ לרב את היד, נותן לו את המשכורות. הרב ראה, אברך אחד, ידע, הרב עובדיה, מחק את המשכורות, התחיל להתפלל, יעלה ויבוא! סיים, יום, יעלה ויבוא! יום, אבל הרב מחלק משכורות, לא, מגדי, זריזים מתחילים לצבעות מה כבוד הוא עושה. אתה מזכיר, יעלה ויבוא, איפה אתה? לא יודע, שאלו את כולם, מה ההלכה? לא יודעים, למי הולכים? הראש כהן, ידעת ההלכה? כל התורה כולה, והספקלריה מהירה. מישהו אמר מפורש, בסימן קופחי צעיף ובית, מרן קודם, עתיק את רבנו אלה בית יוסף, אין בזה, זה לא הפסק, זה לא נקרא הפסק. אז אומר, אומר רבי עקיבא איגר, הנה אתה רואה, גם אם תתכלול דבר שלא שייך בתוך... בתוך הנוסח, זה לא הרבה הפסק, אז מה הבעיה אומר רבי עקיבא איגר? תגיד, על המחיה ועל כלכלה, על האדמה ועל פרי האדמה. על הפרגה של הרבי עקיבא איגר. זה בדיעבד עם עסקים, אבל לא לך תחילה. זה עקוב ברוך. זה עקוב ברוך. זה התחייה. חידושים בטח. זה ענבי של הברוך, אני אראה איתך לב. בואו, אני חייב אותה ענבי, אתה ברוך. להלכה למעשה רבים מן האחרונים מתירים, כל הפוסקים, אין מי שמתיר, כל הפוסקים פה אחד, אין מי שמתיר להיכנס לבלגן הזה. אני יכול עוגה, ואז אני אוכל ספק מהענבים, ספק מהגפן, ואז אני אכלום. אין פוסק שמתיר את זה, לא אתה, לא מרדכי, לא בית הסף, אף אחד, לא, אף אחד. מי שמתיר את זה, זה הרבה עקיבא איגר, שאומר שאין בזה שום בעיה, והוא נדחה מן ההלכה, דחו אותו כמו שהשופטן סופר דחה אותו, וגם הרב, דחה אותו מהפוסקים. עכשיו שימו לב, להלכה למעשה, אם קרה לך, אם קרה לך, כיוון שזה מעין אמור שאנחנו מכירים דוגמה, כי אתה כבר התחבת על המחיה ועל כלכלה, ואתה רוצה רק לדחוף את זה על הדרך, אני מסתפק, אני לא יודע כמה ענבים אכלתי, יכול להיות שהתחייבתי, לא התחייבתי, אכלתי 20 גם, נכנסתי למחלוקת, אני לא יודע, בדיעבד, אם קרה לך,
יש לך על מי שיסמוכו על הגאון, היה אדם, על התז, על המודחי, כן? על המשנה ברורה, עוד הרבה אחרונים, שפסקו שבדיעבד, רבי אשר היקר, מי שיסתפק אם אכל כזית מענבים או לא, שאתה רביעית יין, לא שאתה רביעית יין, או אפילו אכל ענב אחד, שזה מחלוקת אם צריך ברבך האחרונה או לא, והוא כבר אכל מזונות, יגיד, ברוך אתה השם כן לך עולם, על המחיה ועל הכלכלה, על העץ ועל פרי העץ, כן מותר. מה זה בדיעבד הזה? אתה עושה דיעבד לכתחילה. לא! לכתחילה, אל תיכנס לזה, אם קרה לך בטעות. עדיין, אין דברך, או שתוכל עוד קילו ענבים. אין לך, אין לך, היה לך שניים, אין. אין לך. זה לא דיעבד. היה לך אחד, אין. זה כבר לא דומה לסמכת. זה מה היה? זה כבר לא אותו דיעבד. זה לא דיעבד, אתה אומר דיעבד לפני שבירכת. לא, בסדר, אין בעיה, אני אומר. אתה אומר בדיעבד שאכלת, תכלול. זה לא בדיעבד על הברכה, זה בדיעבד על האכילה. על האכילה? בדיעבד שאכלת, כן. בדיעבד שאכלת. לא לבחות. נכנע, לא לגוע בזה, ששימו לב. מה הדין אם הוא מסתופק על המזונות, ואכל 100% ענבים. בלי אשכול ענבים. מה צריך לברך? ברוך אתה השם כל העולם, על העץ ופרי העץ. אבל רגע, אני מסתפק על המזונות. אכלתי קורסון קטן, שכאן לא יודע מה יש בקורסון הזה, הקטן הזה. מה הדין עכשיו? הוא יכלות על המחיה, נכון? עכשיו, זה השאלה שלי. איך הוא יכלות על המחיה? ברוך אתה השם כל העולם, יגיד על העץ ועל פרי העץ, מה זה על המחיה ועל הכלכלה? כן, כי זה הברכה המקורית שלו. או יגיד על המחיה ועל הכלכלה או על העץ ועל פרי העץ. הרי לפי האמת, מי שאכל מזונו, אך שתה רבעי גפן ואכל כזית ענבים, מה צריך קודם כל להגיד ראשון? על המחיה ועל הכלכלה, כי זה העיקר. זה הכי חשוב, זה זה. הרי זה מברך על הגפן ועל פרי הגפן, למה? כי זה בחלוף אחרת חשוב. ובסוף יגיד על העץ ועל פרי העץ. פה הוא הסתפק על המחיה, ואכל ודאי כזית על העץ ועל פרי העץ. אז מה יש לו ראשון? על העץ כמובן. בזכות העץ יהיה לו את המזונות הזה. על העץ כמובן. לא מזונות בכלל. נכון, אבל על המחיה הוא חשוב. מה הקשר? אין ספק, מוצאים מדי ודאי. העץ המזונות, לא ראיתי אם זה... זה פשוט, איך יעשה אחרת? לא ראיתי שדנו בזה, אבל בסוף ראיתי בערה למטה, אצל הרב עובדיה, הוא מביא משות שרגע מאיר, כאילו מני. שם הוא כותב, לעולם יכלול את הוודאי, אגיד, ברוך אתה, כלומר, על העץ ועל פרי העץ, ואני אגיד, על הפחה ועל הגבל. אבל אי אפשר אחרת, איך יעשה אחרת? יתחיל בספק? ספק, אתה איך אתה אומר, ברוך השם, כלומר, מעל המחיה ועל כלכלה? אתה מתקשר שמה היום לבטלה. נכון. איך? אפילו בטטה, זה לא הולך. זה לא הולך. על המחיה ועל הכלכלה. מה רבותיי לגבי אדם ששותה יין? יין פותר שם מן המשקים. אם עכשיו אני שתיתי יין עכשיו, שתיתי יין בבית שלי. שיעור. לא משנה, כמה שאתה רוצה. שתי רביעית, שתי רוב רביעית, כמה שאתה רוצה. שתי כמה לגימות. אחרי 5 דקות, כן, הביאו לי כוס קולה. אני צריך לך לזה שהקולה מדברו או לא? אתה בביתך? חיוונת על כל המשקים שיגעו לך. בביתך או אותו הורה? אם אתה הורה... בבית שלי, בבית שלי. בבית שלך? חיוונת לך, אנחנו רוחים בעולם הזה, לא בביתים אחרים, אבל בבית. לא, באת אלי לביקור. בירכתי על יין. על יין, מה אתם אומרים? חיוונת על כל המשקים שיגעו לפניך? לא, בירכתי רגיל, לא מחווה. לא חיוונת. אולי זה העיקר, יפתור את התופל. מה אתה אומרים? יונתן, פיחתי גפן, בבית לא שותה כלום. אחרי 20 דקות, רבע שעה, 10 דקות. אתה הלכת, או אשתך הביאה לך? להלכה... הביאו לי, אשתי הביאה לך. לא צריך לבוא. להלכה, אנחנו לא מרשים. לא צריך, לא. אבל... יש פוסקים שאומרים שבכלל יין לא פותר שם מן המשקיעים. לא, אז זה בא הלכה למעשה, יש מי שאומר נכון, אתה צודק. מה הלכה למעשה? הלכה למעשה לא מברכים, מה? הוא מיוחד שהביאו לך. הלכה למעשה ככה. יין, מתי פותר שם המשקיעים? אני אגיד לך טוב יותר. שמונחים לפניו. יפה. יין פותר שם המשקיעים אך ורק אם המשקיעים מונחים לפניו, או משתם רואה פותר, כן, בסביבה תקופה ד' סעיף ב', או שהם לא מונחים לפניך, אבל אתה לדעתך. מה הדין אם שתיתי יין? והיין ששתיתי לא היה לפני לא משקיעים, וגם לא היה בדעתי לשתות משקיעים. והביאו לי, מה הדין? מה יכול לברך? תברש. למה לא? כי לא נתתי דעתי. בטלה דעתך מול כל העולם. לא, הלכה. הוא בטוח כי הוא חייבה מה שיש לפניו. אם הוא לא חייבה מה לפניו, אז יברך. אבל רגע, ואם הביאו לו, הוא לא ישתה? כן, לא, היה לפניו. אבל הוא ישתה או לא ישתה? ישתה, הוא ידחה את זה? יברך. למה? כי זה לא לפניו. רבותיי, יין פותר שער משקיעים, אני אתן לכם פה נפקא מינה פגז. לכן יבאר בורא פרי הגפן על יין אפילו לא היו לפניו באותה שעה, מתי פתר כל שעה דעתו בשעה שבערך על היין לשתות? אז, מה הדין?
אבל אם הוא לפניך אין שאלה, פתרת. אבל אם לא היה לפניך וגם לא חשבת על איך היה לפתור, אחרי לפי ההלכה מה הדין, חייב לבוא. עכשיו שימו לב רבותיי, מה הדין ביום שבת בבוקר? עשו קידוש, שתו מן היין, ואוכלים מזונות, ולא היה שתייה. ואחרי שתי דקות הביאו את השתייה מהמקרר, מהפריזר, וכל אחד שתה מהיין. האם השתייה הזאת פותרת או לא פותרת? נפטרת, נפטרת. מה שנפטרת? שבת קובעת. מה זה? שבת קובעת. רבותיי, פה זה דין שונה. מה זה? הקידוש ביום שבת בבוקר, עשו לי קידוש ביום מזונות. כי אתם יודעים, צריך לחסות המזונות או צריך לחסות המזונות? לא, אני חייב לחסות המזונות. בטח, כי מזונות, כי הרוג הלחים זה ספק פת. קידוש רציני. מה, אתה לא יודע את זה? לא יכול להיות. ראית מקום שעושים חסים את זה? מה זה מה ראיתי? זה לא מעניינים אותי מה הם עושים. לא יודעים את ההלכה שילמדו. לא, לא אנשים. זה לא מעניין אותי מה הם יודעים. קודם כל, כל עוגה, סתם תדע לך, כל עוגה זה ספק פת. כל עוגה שאתה אוכל, בבוקר אדם שלא אוכל לחם, יאכל עוגה. זה כמו לחם, כמעט כמו לחם, לא יתאמר 100%. היית מודע שעושים קידוש עם מזונות? ודאי, מה זה? אדם שאין לו בליל שבת לחם. יש לו, נו, קורסוני, חייל, נתקע, מסכן, אמא שלו הביאה לו, מכירים את החבילת עוגה לחיילה? אין לו לחם, מה הוא עושה? הולך ונותן ידיים, נותן ידיים, לוקח את המזונות, קח שתי קורסוני, ואיך, קטנים, לא רואים אותם. המוציא לחם מן הארץ, מוציא על התחתונה, אוכל 216 גרם, הולך ברכת המזון, שלא מבין. בחוץ מהחייל, אדם חוזר מבית הכנסת, החבר'ה שלו עוד לא חזרו. כן. אם הוא עושה קידוש, קורסון, יוצא את עומד קידוש שבת. לא צריך, יעני, בלי שניים, בלי כיסוי, בלי כלום. לא, אני אומר, חייל, אין לו פת. גם ביין מספיק לו, אין לו פת, יכול לעשות את זה. שיש לו פת. ברור, גם ביין מספיק לו. זה קידוש, נכון? גם ביין מספיק לו. נכון, ראייה, יש לו פת. לא, זה לא ראייה שקורסון הוא פת. צריך סעודה גם, שתי דברים, יום קידוש גם סעודה, מה? קצת סעודה, לא צריך קידוש. זה סעודה, זה הקורסון. סעודה, אתה לא יכול לצאת לקורסון. סעודה, רבותיי, למה לא? רגע, אדם. רגע, אז בואו נבהיר את הדבר. סעודה ראשונה ושנייה, עם מזונות, בלי 216 גרם, אתה לא יוצא. מחובת סעודה. כן, ברור. אז רגע, מה פה שאין קידוש במקום סעודה? אדם חזר מוקדם ועשה קידוש ואכל מזונות על המחיה, כן? או שאתה הרביעית יין. זה לא נקרא סעודת שבת שמה, הכוונה קידוש במקום סעודה, הכוונה מזונות קידוש יתפוס, צריך לסעוד את הלב. אבל לא זה נקרא סעודת שבת. הוא סעד, שתה רביעית יין, יצא, נכון? יצא לחוות קידוש במקום סעודה, אבל סעודת שבת הוא לא יצא. עזוב את סעודת שבת. קידוש במקום סעודה זה אמר גם. אבל זה נקרא סעודה? אם נקרא, ממה לך? לא. אם נקרא סעודה, יצא, אם לא, איך? קידוש, בגלל שהיה כתוב בנביא, בישעיה, וקראת לשון עונג, קריאה זה קידוש עונג. אין קידוש שלנו כמו סעודה. קידוש ויתפוס את הקידוש, חייב לסעוד פה, אי אפשר לעשות קידוש, תוצא ללכת הביתה לישון, אין דבר כזה. יפה, יפה. חייב לשתות רביעית יין או לאכול מזונות. אבל נקרא סעודה או לא? מה זה? לא, סעודת שבת לא. יהיה סעודה שיתפוס את הקידוש, אתה צודק, אבל יהיה סעודת שבת, אין דבר כזה. כבר שולחן ערוך בסוף סימן ראשון ד' פוסק. סעודת ליל שבת של שחרית, אי אפשר לעשות את זה לא פעם. קידוש קשה מה שאתה אומר. למה? כי עכשיו בבוקר מגיעים, עושים נס קפה, שמים עוגה, קורסונים. מה הבעיה? אי אפשר לעשות את זה. כל השולחן מלא צלחות. מה, אתה עכשיו תבוא ותפזר על הכל מוכות? זה לא ראוי. קודם כל, לא הבנתי, כמה זמן לוקח לקחת את זה? לא מצד הזמן, לא מצד הזמן, יחשבו שאתה משוגע. לא יודע איזה אנשים אתם מתעסק, אני חושב. אתה עושה כאילו שיש, לפני שיש. אבל אתה יודע, אתה לא יודע, אתה לא יודע. שמים לך צלחות של עוגיות. מה, אתה תכסה אותם? אילן, תכסו אותם. מה זה תכסה אותם? אני מבין את המזמין אותך שבת, אתה מבין. הופה, שלך בלילה אצלי ביום. לא, בבוקר. אצלי בלילה אצלי ביום. לא מבין. חשבתי שאתה רוצה לשאול אותי שאלה אחרת. חשבתי שאתה רוצה לשאול שאלה אחרת. יש נידון באחרונים, ראיתי את זה, שמה הדין בבית מלון, דוגמה, שיש בן אדם שעושה קידוש לכולם, או שיש בישיבה, ויש לו פת, יש לו פת על השולחן. עכשיו לכל אחד יש לחמנייה, לחמנייה. אז האם צריך לכסות? לא. רק את הפת שלו ושאר לא צריך? לא כולם. הוא המקדש? לא, היא עולה על כל האוריות, כן. לא הבנת אותי. הפת של כולם צריך. אני אמרתי בשביל שלא חסו אותם. יש לי דבר מסכים. האם צריך לחסות דווקא את הפת של המקדש? ואז כל הלחמדיות שיש לך על איזה לא צריך? או דין מה, כיוון שעושים פה קידוש, אז
צריך לעשות, אז שיחסו כבר את כל הלחמים. עכשיו תבין, זה באמת ג'רס עכשיו, לעשות הכל. אבל אם זה הלכה, זה ג'רס, תחסה. כל אחד יפה. לא צריך, לא חייב. להלכה למסע, אנחנו מחמירים, למה? כיוון שמי שומע קידוש, ויוצא מדין שומע כעונה, כעונה ממש, כאילו קידש. לכן, לכתחילה צריך לחסות כל אחד ואחד את כל הלחמים שיש שם. בישיבה, תמיד אמרנו, צריך לקחת את הזה ולשים את עכשיו. לא הבנתי מה זה כל כך קשה לחסות את המזונות האלה. שם עליהם איזה משהו. לא קשה, אין לו. זה לא קשה, זה לא קשה, זה לא מצד הקשה. אין לו? אין לו. אז יוצא את המחרי הקידוש, לדעות השם. זה קידוש, זה את המחרי הקידוש. איפה אתה עכשיו? איפה אתה? כן. אתה מגיע? לא. במענה. אתה יכול להגיד את ההלכה הזאת בשביל אם אתה רוצה, שהעינוי והגאון לעובדי עושה שהוא פוסק את ההלכה הזאת הלכה למעשה. טוב, תביא לי איזה חומה שאני אגיד את זה כמה מילים. מה מילים? יש לי עוד הרבה מחילה, טוב. נמשיך רבותיי. לגבי, אז מה שצריך לומר, מה עדין בקידוש הזה? אם הביאו לי מים, פתרתי או פתרתי את המים? מים. עכשיו עשינו קידוש, לא ידעתי על המשקיעים. פתרתי או לא פתרתי? כן, שבת קומרת אמרנו. התשובה? לכאורה זה לא אמור לפתור, כי לא אתה יודע, אבל כיוון שיש רגילות, יש רגילות לבן אדם, מה? לשתות. לשתות ישר בקידוש מביאים, הוא יודע שהביאו, זה ברור, זה נמצא במקפיא. כל שבת מוצאים אחרי דקה את הכל, וחיי גוונה, לא יברך הזה, אבל מה שימו לב? מי ששותה קצת מהקידוש, תאימה, זה פותר את המשקיעים? בוודאי. אולי רק מי שותה הרבה שותה. לא אפשר, אם הוא יחד את הסידה המוציא, הוא לא צריך מה. מה זה? לא, לא, שים לב, שבת בבוקר. אתה שתית מהיין כמעה, כמעה זאת פותר את המשקיעים? לא, לא. רבותיי, זה מחלוקת גדולה בין האחרונים, הביאור הלכה בין מחלוקת. רבים מן הפוסקים אומרים שזה לא פותר. מי שותה קצת? כן, שתאימה, שתה קצת תאימה בעלמה, כלום שתיית ערי. רק שתיית קבע פותר את משפיל. לצאת איזה חוות קידוש שאני יצא. יצא, ודאי. לפתור לו. יצא, שתה טיפה, קידוש שלא חייב לשתות מהיין, אני יצאת לחובה גם אתם להתאיין. עוד שמעתי אותך, אני תיאמן, יצאתי. אבל אם אני רוצה לשתות יין, אני חייב לברך. לא. אם דיברת. לא. אם לא שתיתי. מה זה? לא שתיתי. לא שתיתי. מהיין? לא שתיתי, אם אני רוצה עכשיו לשתות יין מרלו ככה. דיברת? רמת הגולה. בסדר. לא דיברתי, הוא דיבר, מה משנה? לא, אם לא שתיתי, אני חייב לבוא פרי הגפן. בסדר, אז מתי אתה צריך? ובאחד אם אני לא רגיל לשתות בכלל, עוד יותר. בסדר. לא, שידעו את ההלכה. הוא יודע את ההלכה, משום אתה לא שמת למה הוא אמר לך. אם אחרי הקידוש, איכשהו סיים, זהו, סיימת הקידוש, לא דיברת, לקחת יד, אתה לא יכול לברך עליו, רגע, אתה עכשיו יצאת, אני שומע קורונה עכשיו. אם סיימת לצאת את החובה, אתה לא רוצה לשתות יין. לא רוצה, לא. אחר הדקה, בא לך לשתות יין. אין בעד, ברגע. שתית? לא. שתית או לא? לא שתית. לא שתית, אתה חייב לך, אם רצית או לא רצית, לא מעניין. אז אני מסביר לך, הסברתי לך, שאם אדם שתה מהיין, כן? בסדר, עכשיו אם הוא לא שתה, הוא רוצה עכשיו, אין בעד, תברך, עכשיו שים לב. אם הוא שתה מהיין קצת, זה פותר לו את המשקים שיש פה, אפילו משקים שהם על השולחן. זה פותר לו? למה לא? איך אתה שתדע, קצת יין, אתה לא מתכוון לשתות יין. אולי, מתי זה פותר משקים? שאתה שותה יין, לוקח כוס, תחיל לשתות, שותה, שותה, שתיית קמע. מי אמר? נורא לך, קופה נדלת. זה ביום חול. אה? ביום חול. אין הבדל. יש הבדל, שבת קובעת, קובעת אחר, מה? צריך למדנו את זה, למדנו את זה ככה. למדנו. קח את הקביעות הזאת, תקנו את זה. למדנו את זה, אבל מה? והלכה למעשה רבותיי. לא בכלל. הירי שמיים, זה מחלוקת גדולה מאוד בין הפוסקים. אם אדם שותה מעט יין, אם יצא או לא יצא, זה מחלוקת גדולה מאוד באחרונים, בסימן קוף עין ד', סעיף ד', תביאו על החמבי. מה, צריך לשתות רביעית אחרת? רגע, להלכה למעשה, הרב עובדיה פוסק, בדיעבד, מחלוקת, זה לא פשוט. אם שתה טיפה, בדיעבד, זה פותר, רק בדיעבד, לא חתחילה, זה בדיעבד פותר. לכתחילה, רבותיי, אם אפשר לברך הסוכריה שהכל המדברו ולפתור, זה הדבר הכי טוב שיכול להיות. אם זה ככה. או שמי שלא שתה מהיין, יחווה לפתור אותי. כי בדרך כלל, שתיית יין קובעת, מחלוקת האחרונים, האם בשתיית ערי זה פותר או לא, דווקא צריך לשתות קבע כמו שצריך. גם אביו הלכה מסתפק בזה, כן? כן, הוא מסתפק. להלכות אחרי הספק מוכות להקל, אבל לא הכי פשוט, לכן מי שרוצה לשתות, אם הוא שתה מהיין, אם מישהו מברך שהכל מדברו, טוב ונכון, לא עיקר הדין, טוב ונכון, להגיד לו שחווה לפתור אותך. אם לא, תברך סוכריה שהכל. אם לא, אז פתרת את זה. אתה חייב את כל המסובים לשתות רביעית יין, בשביל לשתות מים. לא, לא אמרתי את זה. אמרתי שהמסובים, שבדרך כלל שותים,
קצת מים, לא שקיעים לשתות הרבה, כן. לא קובעים על היין, נו. מעיקר הדין פתרו את המשקין, אבל טוב ונכון, נשמע בבעל. מעיקר הדין מותר, אין בעל. אמרתי, עוד פעם, אמרתי. לא, אתה להבין. הרב, תגיד, כן. מי ששומע על קידוש, יש לי לשם ייחוד או שלא רוצה לשם ייחוד? לשם ייחוד של הקידוש? אתה יכול להגיד לשם ייחוד, אבל אתה יכול להסתבך אם אתה אמרת לשם ייחוד. כי אם אתה תגיד, הרי נבר כאן תעשה על היין, לא יכול להיות משום זה רבנה. קיצור, אתה יכול להגיד את לשם ייחוד, רק תגיד, הרי נבר כאן מצוות קידוש. זהו. למה? ככה. לשם ייחוד לא כתוב מצוות תעשה מהתורה על היין. יש כתוב בסדור. אין דבר כזה, בעולם לא ראיתי דבר כזה. ואיזה תפתח את הסידורים, תראה איזה כך טוב. אין כל מקום, אתה לא חייב, בעיקר הדין. לא, אני רואה, רוצה. אתה רוצה, תגיד להראה לי מלכי המצוות, קידוש, זהו. בלי על מדאורייתא ועליה מדרבנן ודברים כאלה, כי זה דברים שני מחלוקת הפוסקים ואין להגיד את הדברים האלה. תמיד עובד יוסף לא מסכים עם זה, זה לא כמו המנשחי. לא מסכים עם זה, ולכן אין להגיד את השם יחוד הזה, עם הדברים האלה. אתה יכול להגיד... יש מצליה נראה לי מוקפיה בין שם, זה כתוב... נכון, וזה... יש מחלוקת. לפי הרב עובד יוסף, אם אתה רואה אם הוא שדק, זה בסדר. לא, יש מחלוקת, אבל להלכה, הקידוש עליהם, זה מדרבנן. להלכה, שואו אחרונה. זה לא השאלה שהוא שאל אותי, הוא שאל אותי על השם יחוד, לא שאלתי על אם זה דרבנן או לא. אז על השם יחוד הזה, אל תגיד אותו, אם אתה רוצה להגיד אותו, תגיד אותו, אני בלקי המצוות קידוש. פטרלי, תגיד אותו. פטרלי, אל תגיד כמו. פטרלי. ותגיד בינו אמפר.